האחרונה הזו. תודה רבה. עורך דין אורטל רייסמן. כן, שלום לכולם, שמי עורכת דין אורטל רייסמן, אני מרצה באקדמיה וגם יש לי בית ספר הכנה לבחינות לשכה. אני רוצה להצטרף לכל הדברים שנאמרו בו לגבי פסילה של שאלות ולצאת פה עם סעד כבר בישיבה הזו לפני שאנחנו יוצאים החוצה. ההמתנה לא מוצדקת. אני רוצה להעלות סוגיה לגבי הבחינה האחרונה. בבחינה האחרונה התמודדו הנבחנים עם 34 שאלות פסיקה. רבות משאלות הפסיקה הן הלכות לא מרכזיות. מדובר בכמות מאוד גדולה ולא פרופורציונלית. לשכת עורכי הדין והוועדה מפרסמת אומנם חקיקה, אך היא לא מפרסמת סילבוס פסיקה. מה שבעצם גורם למצב ולציפייה מהנבחנים לא סבירה לדעת כל כך הרבה פסיקה שאין בעצם שום גזרת גבול. ולכן כמו בכל מבחן ממשלתי וגם מבחן אקדמי ראוי שגם לבחינת הלשכה יפורסם סילבוס פסיקה. נראה לי מן הראוי שהשאלות פסיקה, כל כך הרבה שאלות ייפסלו, יבדקו את השאלות, יש שם פרשנות שהיא פרשנות לא נכונה, ולכן אני חושבת שאפשר לצאת מפה עם איזשהו סעד גם לגבי שאלות הפסיקה ולפסול אותם. דבר נוסף, אני רוצה לדבר לגבי הבחינה המקוצרת. הבחינה המקוצרת שבעצם אושר גם מעבר לאנשי המילואים, גם לאנשי הצפון. מהלך שהוא מאוד מבורך. הלכה למעשה, הבחינה המקוצרת לא הייתה שום הקלה לאנשי הצפון. ולמה היא לא הייתה קלה? כי גם המבחן היה קשה באופן לא סביר, וגם כאשר אנחנו מורידים את כמות השאלות, המבחן הופך להיות מבחן הרבה יותר קשה. אני מבקשת, כמו שהוועדה פרסמה שיש אפשרות, בלי שום קשר לפסילות, ובלי שום קשר לפקטור, בנוסף, כמו שאישרו לאנשי המילואים לקבל בחינה בעל פה בין ציונים 55 ל-59, אני אבקש להכיל גם על אנשי הצפון שקיבלו כבר את האפשרות, שנייה, ומה עם המרכז? הצפון והדרום אני מתכוון. כולם, נכון, מה שרק לאנשי הדרום מסכימה, רגע שנייה, כולם להיבחן בעל פה. שנייה, אני מסכימה שיש פה את המקום לוועדה להכיל על מי שמגיע לו הקלות. וכן, ויש גם לציין את אנשי הדרום שגם הם למדו תחת מתקפה. גם תושבי המרכז למדו תחת מתקפת טילים. אבל אני חושבת שאסור, שנייה, אסור להפריד, דקה, אני רק אסיים. אני חושבת שבשלב הזה זה לא נכון להפריד בין האוכלוסיות. כלומר, אם אנחנו נותנים פה איזושהי הקלה, מן הראוי לתת פה הקלה לכולם. אז על הבחינה הבעל פה, אני חושבת ש... אחרונת הדוברים. תודה רבה.